אזרחי ישראל, זהו יום היסטורי ועוד הישג עצום למדיניות שלנו. אחרי שהנשיא טראמפ הכיר בירושלים כבירת ישראל, הכיר בריבונותנו ברמת הגולן, עכשיו הממשל האמריקני שם קץ לשקר שההתנחלויות הן בלתי חוקיות. אני מודה לנשיא טראמפ ואני מודה למזכיר המדינה פומפאו. ואני רוצה להגיד לכם, זה מקומם שבשעה שהממשל האמריקני מכיר בזכויותינו בארץ ישראל, בני גנץ מתכוון להקים ממשלת מיעוט עם תומכי טרור שאינם מכירים באף אחד מהזכויות שלנו בארצנו. אנחנו נמשיך להיאבק בממשלת המיעוט ההזויה הזאת ונמשיך לפעול למען כל זכויותינו בארצנו.